השבוע אנחנו מציינים בבית אלול חמש שנים לפטירתו של אבא ואנחנו קצת נספר על אבא ועברו כבר חמש שנים, אני יודע שהרבה אנשים מתגעגעים מאוד לאבא, חברים, תלמידים ואנחנו נשתף את כולם בכמה מהסיפורים היותר מוכרים והאהובים שקשורים לאבא. ואני אתחיל עם, עם הערב הוקרה שהיה פה בישיבת הר עציון, שאבא עזב את הישיבה. מדובר על כמה שנים טובות, שאבא היה לפי דעתי הרם הראשון שיצא לפנסיה מישיבת הר עציון, ועשו לכבודו ערב הוקרה פה בישיבה. ואני זוכר שהרב עמיטל כבר היה בסוף, בסוף ימיו, כבר היה, היה חולה, והרב עמיטל עשה מאמץ מאוד גדול והגיע לערב הזה, ובערב הזה... Uh, שמענו סיפורים וכל uh, מיני רישומים שהגיעו מארמים ותלמידים על אבא, ובין היתר אני אשתף אתכם ב, בסיפור שציינו, uh, הרב בזק, uh, שהיה תלמיד של אבא, ציין uh, עד כמה זה היה מיוחד ללמוד אצל תלמיד חכם שגם שיחק שחמט עם תלמידיו. הרב אמנון ציין שבנתיב מאיר uh, היו תלמידי חכמים רציניים מאוד, אבל אף פעם הם לא הכירו uh, בתלמידי חכמים שהיו להם uh, אולמות אחרים חוץ מלימוד תורה. והנה פתאום uh, אבא במוצאי שבת היה מזמין את החבר'ה לשחק שחמט, הוא היה uh, עושה שורה של uh, חמישה חבר'ה אחד אחרי השני ופשוט uh, עובר uh, מלוח ללוח ומנצח את כולם לפי דעתי. אם יש מישהו שניצח את אבא פעם, אני מזמין אותו לבוא ולהגיד לנו, אבל לפי דעתי הוא ניצח את כולם. וה העולמות האלה שככה התמזגו באופן מאוד מאוד נורמלי, מאוד, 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 נורמל, מאוד אה, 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 פשוט אה, ומאוד טבעי, אה, היו אה, אה, מאוד הפינו את אבא. ובאותו ערב, אה, באיזשהו שלב, הרב ביק קם ואמר שהוא לא מצליח להבין מה קורה פה, הוא אמר ש... הרב ביק אמר שהוא היה צעיר, לא היה דבר כזה תמיד חכם גדול בתורה שלא שיחק שחמט. והוא אומר, היום צריך לציין את זה כדבר מיוחד. הוא אומר, מה זה צריך להיות? זה, בעולם התורה הישן זה היה דבר טבעי מאוד, שתלמיד חכמים, אפילו אדרבה הוא אמר, תמיד חכם שלא שיחק שחמט, חשדו בו. אז באמת אבא היה, היו לו תחומים, תחומים אחרים שבהם הוא היה... משתף את התלמידים שלו בפינג פונג אפילו, בשחמט, כמובן סביב לימוד תורה זה היה עיקר עיסוקו, אבל באמת התלמידים גם אהבו את זה, את העובדה שיוכלו להתחבר אל אבא בצורות, בצורה אחרת, ואני חושב שהרב מיטל באותו ערב באמת שם את ה... הוא, הוא, הוא באמת הצליח ל... בדיוק רב, לציין את הייחוד של אבא בזה שהוא אמר, הרב טבורי הוא רב נורמלי. והרב מיטל דיבר באותו ערב על החשיבות של להיות אדם נורמלי ומה זה אומר להיות נורמלי. והוא, ככה הוא אפיין את אבא ואנחנו הרגשנו שהוא באמת קלע למטרה, קלע לאישיות המיוחדת הייחודית של אבא בנקודה הזאת. אני אלך אחורה קצת ואשתף אתכם באיך אבא הגיע להיות רם בגוש. אבא... עלה מארצות הברית בשנת 71, והגיע לפרדס חנה, היה רמב"ם מדרשייה, לאחר מכן הוא ארבע שנים היה ראש ישיבה בטורונטו של אורחיים ואולפנה לבנות בטורונטו, ובשנת 78, בקיץ של שבעים ושמונה, אבא הגיע לביקור קצר בארץ והגיע לבדוק אפשרויות של, של עבודה ברגע שהוא יחזור מטורונטו, מקנדה. ובין היתר הוא הצליח לשכנע את בני דודים שלי נועם ואיטל הימלשטיין, שהיו בוגרים בישיבה, שעמדו פה בישיבת הר עציון, לבוא איתו לאיזשהו טיול, לחברון, ובדרך הוא ביקש מהם אם הם מוכנים לקחת קצת חופש מהטיול ולבקר את רבו הגדול, הרב אהרון ליכטנשטיין. והם אמרו, מה פתאום, מה אמרנו לישיבה עכשיו? היו צעירים מאוד, לא, לא רצו לבקר, ואז אבא אמר להם, שאני מבטיח לכם שתראו תמיד חכם עצום, שגם יודע בייסבול. אז הם אמרו, זה אנחנו חייבים לראות, זה, לא, לא, לא ראינו דבר כזה. ואז אבא באמת הגיע לבקר את הרב איכנשטיין, ואבא, ואבא שאל את הרב, הם, הם, יש לי פה שני אחיינים שרוצים לשאול את הרב איזה שאלה בבייסבול. ואחרי שהרב איכנשטיין ענה להם את התשובה, הוא פנה אל אבא ושאל אם אבא רוצה אולי לחשוב על לעבוד, לעבוד בישיבת הר עציון בשנה לאחר מכן. Uh, והוא אמר לו שזה כמובן מותנה בשיחה עם הרב עמיטל. Uh, אבא, אבא מאוד שמח, ואז, uh, ואז הלך, ל... היה באותו שבוע בירושלים, פגש את הרב מיטל בצ... באקראי, ושוחח איתו הרבה זמן עם הרב מיטל, ובאיזשהו שלב הרב מיטל אמר לו, טוב, בסדר, נעים מאוד להכיר אותך, להתראות. ואז אבא אמר לו, הרב, מה לגבי העבודה, הצעת עבודה? אז הרב מיטל אמר לו, איזה הצעת עבודה, אני לא יודע, לא יודע על מה אתה מדבר. אמר לו, הרב, אני, בגלל זה שוחחנו, כי הרב יחנשטיין אמר לי, לדבר איתך. הוא אמר, אה, לא, לא, לא יודע, לא, אני לא, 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 לא נאמר לי דבר כזה. ואז הרב מיטל אמר לו, אם הרב יחנשטיין חשב לנכון להציע לך, מי אני שיתווכח עם דבר כזה, וברוך הבא לישיבת הר וככה אבא... הגיע לישיבה, אנחנו תמיד צוחקים על זה שבזכות הבייסבול, אהבה של אבא לבייסבול, הוא הגיע לישיבת הר עציון, וגם הסיפור הזה גם שוב ממחיש את האהבה המיוחדת של הרב חינשטיין לרב מיטל, ואת העבודה שלהם בשיתוף, וכמה אבא היה קשור לשניהם, ובאמת הכניסה לישיבת הר עציון היה, היה על פי שני, שני ראשי הישיבה. דבר נוסף שמאוד יפן את אבא ובהספד, זה היה הדבר הראשון שעליו דיברתי על אבא, או דבר שני בהספד, זה היה הקשר המיוחד של אבא לגדולי תורה. לפני כמה שנים הרב עזרא ביק ביקש מאבא לעשות איזשהו שיעור ב-VBM, זה נספד שבועי לגדולי תורה שהיו"ר צד שלהם באותו שבוע. והרב ביק אמר לי ש... שהוא התפלא מאוד, שבאיזשהו שלב הוא, הוא... הוא גילה שאבא בחר בגדולי תורה, ש... שכל אחד מהם, אבא היה, היה לו קשר איתו. <laughs> איך שהוא הצליח לדבר עם כל כך הרבה גדולי תורה, וכל אחד היה לו גם סיפור אישי ש... שהוא נפגש איתו. אני לא, אני לא אספר את כל, ה... את, כל ה... את כל הקשר שלו עם כל הגדולים, עם כל הרבנים, אבל אני כן רוצה לציין כמובן את ה... הקשר המיוחד שהיה לו עם הרב סולובייצ'יק, אבא באמת היה תמיד מובהק של הרב סולובייצ'יק, הוא אף פעם לא אמר את זה, דרך אגב הוא לא ציין, אני תמיד של הרב המובהק, הוא, הוא לא ציין את זה, אבל אבא לא היה יכול להעביר שיעור, שיחה, דרשה, דבר תורה, בלי להזכיר איזשהו משהו שקשור לרבו הגדול. ואני מספר קוריוס בנושא הזה, שלפני הרבה שנים אבא, הדוד שלי, הרב יוסף, פרופסור יוסף טבורי, תמיד חכם בפני עצמו גדול, קבע עם אבא ללמוד תוך חברותה, והתנאי של, של דודי היה שהם רק לומדים מסכת שאבא אף פעם לא למד אצל הרסולוביץ'. כלומר, אני צריך משהו שאנחנו נוכל באמת, אתה מתחיל עם נקודת אפס, שלא יהיה לך יתרון עליי. אז אבא אמר, בסדר, בחר איזה מסכת, אני לא זוכר איזה. התחילו לי ללמוד, ואחרי זה, ארבעה חמישה דפים, הדוד שלי פנה אל אבא אמר, אתה משקר לי. אני, אני, זה מסכת שאתה למדת את הרב סולובייצ'יק, אבא, אבא אמר, לא, מה פתאום, לא למדתי, לא למדתי. הדוד שלי אמר לי, מה, לא יכול להיות, אין שורה בגמרא שאתה לא מביא רעיון מהרב סולובייצ'יק על הגמרא. אין, אין, אין דף, אין עמוד, אין שורה שבו אתה לא מזכיר חידוש שלו על הדף, על אותו מסכת. אבא אמר, לא, אבל זה ממקומות אחרים, ממה ששמעתי, ממורי. ואבא באמת היה, היה יכול לצטט את הרב סולובייצ'יק ממש, ובילי, ממש במילים של הרב סולובייצ'יק. תלמידיו, של, תלמידים של אבא שלי סיפרו לי שהחוויה ללמוד אצל אבא ולשמוע אותו נזכר ברבו הגדול, זה לא היה רק העובדה שאבא היה מזכיר את החידוש של הרב סולובייצ'יק בנקודה הזאת, אלא, רב, אלא אבא היה גם מתאר את כל, מאיפה הרב חינשטיין ישב, איפה הרב, הרב שכטר עכשיו בשיעור, ומה היה באותו יום, ומה קרה באותו אירוע, ואיזה יום בשבוע זה היה, ומה התרחש בשיעור, זאת אומרת, הוא ממש החייה את החידוש, הוא נתן לזה קונטקסט, הוא נתן לזה את כל הסיפור ה ה ה ש שהיה, שהיה מאחורי הפרגוד, כאילו, כביכול שכל החידוש הגמרא הזאת, והוא ככה הוא באמת החייה את, את החידוש. של, של רבו הגדול, וקישר את זה ל, ל, למשהו מאוד אמיתי ו, ותוסס, ו, וככה באמת החייה את התורה של, של רבו. דוד שלי סיפר לי, זה נשמעת מידוד שלי, ש, שפעם אחת, לא, אני נשמעת את זה מדוד שלי, אני מאמין לו כמובן, שהוא אמר שאבא פעם ניגש לרב סולובייצ'יק, ואמר לו בסוף, כאשר הוא עזב את הישיבה, אני חושב, את ויו, הוא, הוא אמר לו שהוא קצת חושש כי הוא מצטט אותו הרבה מאוד, ולעיתים הוא, הוא לא תמיד מדייק במה שהוא אמר, והוא כביכול ביקש איזושהי סליחה, או ש, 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 והרב, ש, שהוא לא תמיד מצטט אותו בדיוק כמו שצריך. והרב סולובייצ'יק, ככה דודי מספר לי, אמר לו, אני סומך עליך שאתה יכול לצטט אותי איך שאתה רוצה, גם אם לא אמרתי את הדברים האלה בדיוק. <laughs> שמי שמכיר את <laughs> הרב סולובייצ'יק, זה קשה מאוד להאמין באמת ככה של משפט כזה. אבל אני חושב שאבא, היה לו באמת את הכישרון ה... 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 העצום ל... ל... לחזור אחרי חידושים של, של... של הרב סולובייצ'יק ולהסביר אותם בצורה נפלאה, בצורה מדויקת. הוא באמת הצליח להעביר את החידוש, את הרעיון. של מה שנאמר, זה גם הזיכרון המיוחד שלו, אבל גם האהבה הגדולה שלו שהייתה לחידושים האלה ולקשר הגדול שהיה לרבו הגדול. בהקשר הזה, זה לא רב סולובייצ'יק, אבל אחיו הצעיר יותר, ארון אונסולובייצ'יק, אבא הגיע לוואיו בגיל צעיר יחסית, ולא נתנו לו להיכנס לשיעור של רב סולובייצ'יק מיד, אמרו לו שהוא חייב קודם כל לעבור שנה בשיעור אחר, אז אבא בחר. להיות בשיעור של הרב אהרן סולובייצ'יק, שאבא מאוד מאוד התרשם כמובן, הרב אהרן סולובייצ'יק היה תלמיד חם עצום, ואבא היה לו קשר איתו, ובאמת למד ממנו הרבה מאוד תורה. ואני רק אספר, אני אחורה, לפני שנים, אולי עשר שנים או יותר, אבא ביקשנו בישיבה שלנו, לפני שנים באמת, בישיבת ארץ הצבי בירושלים, ביקשנו מאבא לבוא להעביר שיעור פתיחה בבב מציאה. ואבא הגיע והעביר שיעור פתיחה על מסכת בבב מציאה, הוא דיבר על שומרים, ואחרי השיעור, שהשיעור הוא עבר בלי, בלי, בלי דפים, בלי, בלי שום רשומים, אבא אמר לנו שאת השיעור הזה הוא שמע מהרב ארון סולובייצ'יק בשנת 1961, ושאת השיעור הזה, הרב סובייצ'יק אמר להם, הרב ברון אמר להם, שזה אז דרשת בר-מתווה שלו, ש... שהוא, שהוא העביר בגיל 13, ואבא העביר את זה אה, ב... לפני עשר שנים, או יותר קצת, אולי 15 שנה, אבא העביר את זה אה, אלינו. ו... והוא אמר שהוא זכר את זה בעל פה, זאת אומרת, הוא, הוא... משנות, משנות ה-60 עד, אה, עד אותו שיעור, הוא לא היה רשום בשום מקום, הוא לא היה, פשוט אבא זכר מהזיכרון את השיעור, שיעור שלם. את השיעור, את החידושים של הרב אהרון סולובייצ'יק, ובהקשר הזה אני אספר שאבא, אבא פעם אמר לי שהוא היה, אבא, שבסוף השנה, אותו שנה שהוא למד אצל הרב אהרון, הרב אהרון ביקש מהם לעשות איזשהו מבחן על כל הגמרא שלמדו באותו שנה, ואבא ביקש ממנו אם הוא יכול להיות פטור מהמבחן הזה, כי היה לו הרבה עבודה באוניברסיטה, אבל הוא אמר לו, הוא אמר לו, אבל, אבל הרב יודע, של כל, הח כל החידושים שהרב חידש, אני אזכור לכל החיים שלי. והוא פטר אותו מהמבחן, ואבא סיפר שאחרי עשרים ומשהו שנה, אבא פגש אותו פעם ברחוב, ורב אהרן בחן אותו על זה, אמר לו, אתה אמרת לי שתזכור הכל, אז באמת תגיד לי מה אמרתי ב על, על, על הדף הזה ועל ואבא אמר לו. אמר, אבא חזר על החידוש שרב אהרן סיפר. באמת, הכוח זיכרון של אבא היה מאוד מאוד ייחודי, אבל זה לא רק היה זיכרון, זה היה באמת... האהבה הגדולה לחידושים של אבא, ש, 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 אהבת התורה, באמת אהבה מאוד מאוד ייחודית, אהבה הייתי אומר שהשפיעה על כל מי שהיה אצלו בשיעור, כל מי ששמעת אבא מדבר בשיחות, בדרשות, בשיעורים, זה היה ממש, זה היה מאפנית, זאת אומרת, זה היה ממש, הוא הצליח ל... להאהיב את התורה אה, על אחרים. אנחנו בהלוויה של אבא שרנו אה, את, את, את הפסוק, "לולד תורתך שעשועי". אה, אז עבדתי ועוני אבא באמת היה, אהב גם בתורה את הצד השעה שואה, את הצד השעשועה של התורה, את, ה, את החידושים, את, ה, את ה, כל מיני הדברים המתוחכמים. אה, הייתה לאבא הרבה אהבה לספרים כמו מנחת חינוך, עוד בימים שמנחת חינוך היה... בדפוס ה... הישן עם ראשי התיבות והטורים הארוכים, עוטווין דאורייתא וצוף נפן, ניח, גורצ'ובר ו... וכל ה... כל ה... תם תמלי חכמים והספרים שלהם, שהיו, היה בהם המון חידוד ו... וחידוש והמון תחכום. אבא מאוד מאוד אהב את, ה... את, ה... את הספרים האלה והשתעשע בהם. אני, אני אומר לאנשים שלפעמים אני, החוויות שלי בתור ילד זה היה, פעם אחת נקיתי... אני ניקיתי את, את החדר של ההורים שלי, אני לא זוכר אפילו למה, וניקיתי את המיטה שלהם, ומתחת למיטה מצאתי איזה שוט רשב"א על הרצפה, מתחת למיטה, אני אומר, יש אנשים שמתחת למיטה, אתה מוצא עיתון, ואצל אבא מצאתי שהוא במיטה, ישב עם שוט רשב"א. באמת, היה משהו מאוד, האהבה שלו לתורה, והקשר שלו לתורה של היה, היה מאוד מאוד מיוחד. אבא, אבא גם כן, אבא היה לו חוש הומור מאוד מפותח, ואני חושב שהחוש הומור שלו אה, אה, היה חלק מאוד מאוד אה, חשוב אה, באישיות שלו. אה, הייתי אומר שגם לקראת סוף ימיו זה מאוד עזר לו אה, להתמודד עם המחלה הנוראה שהייתה לו. אה, מדי פעם היינו מצליחים להתבדח, אה, אפילו בדיחות קצת שחורות, אבל שבאמת אה, קצת עזרו לו אה, להתמודד עם המחלה הקשה. אני אספר רק שני סיפורים על חוש הומור של אבא, ביניהם ספור שרק שמענו עליו בשבעה מהעובד שלו, אבא היה לו עובד מסור מאוד, שלקה, שהוא באמת צדיק גדול שגר בסרי לנקה היום, שטיפל באבא במסירות במשך שנים, והם מאוד מאוד, הוא, הוא, הוא הכיר ב, ב... הוא הכיר באישיות המיוחדת של אבא, והוא כל כך התאהב בו, שלמרות שהוא היה אמור לחזור, אחרי כמה שנים למשפחתו בסרי לנקה, הוא, הוא אמר לנו שהוא לא עוזב את אבא. הוא לא עוזב את אבא עד סוף ימיו, שזה ממש מדהים. ובשבעה הוא סיפר לנו כי מסיח לפי תומו, הוא לא הבין, אני חושב, עד כמה הסיפור היה מצחיק, ש, שעוד בתקופה שאבא יכול לדבר, אבל הוא היה קצת מוגבל בתזוזה, והוא לא היה, היה כיסל גלגלים, והוא... הוא לא יכול להתנונע אה, בקלות, אבל אה, הגיעו אליו אה, תלמידים ותלמידות אה, לשמוע שיעורים, ואבא אה, העביר את השיעור בסלון, והוא אמר לשאלקה, הוא אמר, תשמע, אתה רואה את הספר הזה שאני מחזיק ביד, אני משאיר אותו פה בחדר בחדר העבודה, אה, על המדף, שאני צריך אותו, אה, אני אקרא לך ותביא לי אותו בבקשה. ואבא העביר את השיעור על הכיסא, הכיסא גלגלים. בחדר, בסלון, ואז באמצע השיעור הוא אומר, אה, ah, אני חושב שה... שהחידוש הזה הוא חידוש של הקצות או משהו כזה, אני לא זוכר איזה ספר בדיוק, הוא <שמע> אמר, שלקה, תביא לי את הקצות מהחדר עבודה שלי. וכל התלמידים נדהמו ששלקה נכנס לחדר והביא קצות החושן מה... מהחדר, כאילו שיודע, כאילו שיודע איפה זה. וכל התלמידים, התלמידים שאלו אותו, הרב תבורי, העובד שלך יודע איפה... השרים שלך? <laughs> ואבא אמר ככה, בלי להתבלבל, הוא אמר, ודאי, ודאי, כל ספר שלי, הוא יודע איפה הוא מונח, אני רק אומר לו לאבי והוא מביא לי. והם היו ככה מופנתים, זה היה ככה קצת חוש הומור של, של אבא, אבל זה, זה, היה, זה, היה, זה, היה, זה היה תכונה של אבא, שבאמת, אני חושב שכל מי שלמד אצל אבא הכיר את ה... יכולות שלו, של היכולות לתת בדיחה טובה, ובגוח טובה, באווירה טובה, ובהרבה שמחה והרבה כיף, זה היה באמת האישיות של אבא. חלק מהחוש הומור הזה היה גם כן לפעמים, אבא לא, אבא תמיד, אבא לפעמים אהב להיות ככה, לשחק אותה יהודי מאוד פשוט שלו, שהוא חצי עם הארץ כזה, ו... יש הרבה סיפורים שהתגלגלו הש... בשנים שהוא היה יותר צעיר, איך, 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 איך הוא שיחק אותה עם אחת שלא יודע כלום, ואני רק אספר סיפור אחד או שניים בהקשר הזה, היה סיפור של אחד שהוא ישב באיזה חתונה חרדית. ו... ואחד שואל אותו, מי אתה מה, אתה, מה אתה, מה אתה עושה פה, ואבא הגיע מהצד של הכלה, אז הוא לא הכיר כל כך אף אחד, והוא, אבא אמר, אני, אני מלמד, אני מורה, אז הוא אמר, קיצור, השני אמר לו, הידיעי השני אמר לו שהוא רב בישיבה, אבא אמר, מה, מה אתה מלמד? הוא אמר לו, אני מלמד תלמוד. אז אבא הוא, אבא שיחק אותה, מה, מה זה תלמוד, ומה זה, מה אתה מלמד? ו... הוא התחיל להסביר לו מה זה גמרא, ואבא אמר, תן לי דוגמה מה אתה, מה אתה מלמד, אז הוא אמר לו, אני במסכת גיטין עכשיו, ואבא אמר, כן, תן לי, תסביר לי מה, מה אתה מלמד, אז הוא אמר לו את המשנה, אז אבא אמר, וואו, זה נשמע מעניין, אבל יש לי שאלה על המשנה שאמרת, והוא שאל אותו את, ה, את, ה, את, ה, את השאלה של הגמרא, ואז הוא אמר, שאלה טובה, אז אבא אמר, רק שנייה, רק שנייה, יש לי תשובה, ואמר לו את התשובה של הגמרא, וישר הכניס אותו לרש"י, ותוספות, ולמחוקת קצות, ואייגר, והכל בשפה ככה מאוד, מאוד, מאוד פשוטה. באיזשהו שלב, אותו, אותו מלמד אומר לו, תשמע, יש לך באמת יכולת הבנה מצוינת, אולי כדאי שתלך לישיבה. אבא אהב את הדברים האלה, זה קצת פלפל וקצת להשתעשע עם אנשים, זה היה דבר שהוא אוהב לעשות. קודם, <קודם> הזכרתי על, את, את, את האהבה של אבא לתורה, ואת הזיכרון שלו, ואת הידע שלו בתורה. אני לפעמים מרגיש דווקא היום שיש לנו גישה, גישה לספרים, לחידושים, היא הרבה יותר פשוטה בגלל כל הטכנולוגיה שיש לנו. אני, אני תמיד, לפעמים חושב לעצמי, מה היה קורה אם אבא היה, היה רם צעיר היום? אני לא יודע כמה אנשים היו מתרשמים מזה שהוא יודע כל מיני חידושים וכל מיני ספרים. כי באמת היום הדברים מאוד מוכרים, אבל אבא חי בתקופה שהוא ידע כל מיני דברים, כל מיני ספרים, כל מיני אחרונים וכל מיני חידושים שלא היו כל כך מוכרים, ובאמת היכולת הזאת להביא כל מיני מקורות שקשורים אחד לשני וכולם ביחד, זה היה משהו מאוד... ייחודי של אבא. ציינתי כמה פעמים כבר, קודחנו את הזיכרון שלו, אני רק אציין שאני זוכר פעם שלמדתי עם אבא לקראת, שהוא היה קצת כבר חולה, ולמדתי עם אבא בבא בתרה, ולמדנו חזקת הבתים, ואני זוכר שישבתי עם אבא ואמרתי לו, אבא בואי למד, פתחנו גמרא, אבא אמרתי לו, בואי למד את הבתים, אמרתי, תביא גמרא. אז äh, הבאתי גמרא, והוא אמר, מספיק גמרא אחת. ו... ואבא ישב בלי גמרא, ו... ואבא קרא את הגמרא בעל פה, בתחילת ב... הבת עם כל מקרה. מ... מי שמכיר, יש מקרה אחרי מקרה אחרי מקרה. ואבא פשוט הקריא מקרה אחרי מקרה, אחרי, עם תוספות ועם רש"י. ואני אני, אני גדלתי עם אבא כאחד שיודע כמה הוא בקיא וכמה הוא יודע, אבל אני חייב להודות שזה... אני... הייתי, הייתי קצת בשוק, שראיתי שאבא באמת מסוגל להגיד דף אחרי דף בעל פה בבבא רשמה. זה היה, אני, אני כל כך התרשמתי, אני, אני תמיד אומר לאנשים ש, שכל אחד מתרשם מהגדולה של אדם שהוא מכיר. אז בהקשר הזה אני אספר ש, שאבא אמר לי שהוא היה במדרשת נועם, הוא התחבר מאוד עם <חם> רבך יעקב לוין, הבן של רב ארי לוין, ‫שאבא אמר עליו שהוא היה גדול תורה סמוי, הוא היה ממש גדול תורה, גדול דור, הוא אמר, ‫גדול, גדול ענק בתורה שלא לא היה מוכר בקהל כל כך, הוא היה מאוד סמור ומאוד ענב, ואבא היה משתעשע איתו בדברי תורה, ואבא הם, היה מכין שיעור במדרשייה, ואחר כך היה פוגש את הרב חיים יעקב לוין ‫ומשוחח בתורה, ואבא אמר לו פעם ש... ש יש לו חלישות הדעת, כי הוא הוא אמר לו שהוא הוא, הוא עבד כל כך קשה על הסוגיה, והוא בא לרב לוין, והרב לוין במקום מכיר את כל הסוגיה, כל הראשונים, כל האחרונים, הוא אומר איך אז הרב הרב לוין התחיל לבכות, ואמר לו, אתה חושב שאני בקיא בתורה? אתה לא מבין, כי אתה לא פגשת את הרב קוק. אני גם פגשתי את הרב קוק, הרב קוק הוא היה בקיא בתורה, לא אני. אז אני אומר לאנשים, אני לא פגשתי את הרב קוק, ולא ביקשתי, ביקשתי פעם את הרב לוין, אבל לא בהקשר הזה. ו, ובשבילי אבא היה הגדול, הגדול, שתמיד הוא הצליח איכשהו להרשים אותי כל כך בידע התורני שלו, העצום, וזה עשה עליי רושם מאוד גדול, אני חושב שזה היה, עשה רושם על, על כל הסובבים אותו. בהקשר הזה אני אספר ש, שאבא היה חולה לפני הרבה שנים, במחלה אחרת לא קשורה למשהו, לא, לא קשורה ל-ALS שלו. הוא אושפז בטיפול נמרץ, והיינו וב... איתו בשבת, אשתי ואני היינו בשבת בהדסה איתו. ובשבת ניגשו אלינו איזה זוג מבוגר וביקשו שנתפלל על, ה... על, ה... על הסבא, ש... שהיה ב... גוסס באות... באותו שבת. לא משנה, סיפור ארוך, אבל אותו יהודי נפטר בשבת, ואשתו וה... ‫ואשתו... ביקשה ממני להגיד הבדלה במוצאי שבת, ואני לא זכרתי בדיוק מה ההלכה אומרת לגבי אונן והבדלה ומה עושים, ולא היה לי שום ספרים, שום דבר, ואני רגיל שיש לי שאלה, אני שואל את אבא, אני, כל חיי היה לי את אבא, גישה לאבא, שכל שאלה שיש לי, אני רק אספר סיפור בתוך סיפור, שהייתי לפעמים, באמצע שיעור גמרא, שהייתי מעביר לתלמידים, והיה עולה איזה משהו שלא הייתי יודע לענות, הייתי לפעמים מתקשר לאבא, יותר בשביל להרשים את התלמידים, מש... מאשר לדעת את התשובה, הייתי שם את אבא על רמקול, לא תמיד הייתי אומר לו שהוא ברמקול, והייתי אומר, אבא, אני בא במציע, אני בכתובות, דף זה וזה, בתוספות זה וזה, ואני לא, ואבא היה עונה ככה, והתלמידים היו, היו בהלם, כן? מאיפה זה מגיע, שאדם בא מקום תוספות שהוא לא זה, והוא מוצא את התוספות ואת הראשונים במקום. אז הגשתי לאבא, אבא היה... לא יודע את המינוח הרפואי, או חסר הכרה, הוא היה בטיפול נמרץ עם חמצן, מסכת חמצן עליו, הוא היה עם עיניים סגורות, והתחלתי לבכות, אמרתי לי, אבא, אבא, יש לי פה שאלה, אין לי פה אף אחד לשאול, אין לי פה ספרים, אני צריך לתת תשובה לאישה הזאת עוד שעה, מוצאי שבת, לא עושה את עבודה, מה אני עושה? ואבא פתח את העיניים, מתקן אליי, אומר לי, אביעד, מה? אתה לא זוכר את מהר מרוטנברג ורבינו, לך בראש סימן ג' ברכות בפרק דל, ופרק שני בסימן ג' בראש, סגר את העיניים. ווואו, אני הייתי בהלם ככה, ואבא לא זכר את זה לאחר מכן, אחרי שהוא נרפא מאותו אירוע, שאלתי אותו אם הוא זוכר, הוא לא זכר כלום, אבל זה היה באמת איזושהי עדות לאיזשהו... הפנמה של תורה וקשר של תורה שהיה באמת כל כך חלק מאישיות שלו, זה דבר שבאמת לא תמיד רואים. זהו, אני יכול להמשיך עם הרבה סיפורים על אבא, באמת כל כך הרבה סיפורים, אני חושב שכל מי שלמד אצלו ושמע שיעורים נזכר בבחן. ובא, ובאהבה ובשמחה של התורה, זה לא רק היה התורה שלו שבאמת כל, הייתה כל כך מיוחדת, אלא כל מה שהיה מסביב לתורה, עם, עם, עם מה זה הגיע. ואנחנו מאוד מתגעגעים, אני שומע הרבה אנשים שבאים אליי כל הזמן אומרים כמה הם מתגעגעים לאבא, לשיעור, לדרשה, לשיחה, לחיוך. אבא, אבא לפעמים סתם היה ניגש לתלמידים בישיבה באמצע שום מקום ואומר להם איזה ושואל אותם איזה חידה. שאלה, כמה פעמים, כמה ספרים אתה מוצא בהפטרה של, של השבת, כמה, כל מיני חידודי לשון או חידודות, חידוד, שאבא היה משתעשע עם, עם, עם בחורים ותלמידים, הוא אהב להשתעשע עם תלמידים ולדבר איתם בתורה ולשוחח איתם, באמת אנחנו מאוד מתגעגעים לאבא, כמובן, המשפחה שלו. אבל גם uh, כל מי שהיה תלמיד של אבא, uh, אני חושב, uh, uh, מכיר ומוקיר את אבא ב ב ב בייחוד שלו, ואנחנו מתפללים uh, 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 ולומדים תורה על אלול נשמתו, בעדת השם, ביורצייט שיהיה עוד השבוע, ביום חמישי, בבית אלול.